הזוהר הקדוש, דף היומי למתחילים. ומתחילים היום מאמר בעברם באברהם. המושג אברהם, שהוא שייך לג' האבות, הוא מושג שחייב להילמד גם באופן הרוחני שלו. ברגע שאנחנו אומרים אבות, אז על פי חוכמת הקבלה, על פי פנימיות התורה, אב נקרא שורש. ועל פי השורשים שיש ליהדות, ככה נבנית היהדות. היות היהדות היא זו שמחזיקה את העולם, והיהודי בנוי על ג' האבות, אז אנחנו חייבים להבין למה העולם קיים על האב הראשון הזה, נקרא אברהם. היינו יכולים להבין יותר טוב אם היינו אומרים שהאדם הראשון הוא אבינו, או שט, שהוא בא גם בקו אמצעי, שהוא אבינו, או נוח, איש צדיק היה בדורותיו. אבל אנחנו לא קוראים לכל אלה, לא לירד, לא לנוח, לא לשם. כל אלה, אנחנו לא מקבלים אותם כאבות, אלא רק אברהם הוא אב. למה? כי אברהם הוא שורש. שורש למה? שורש לקיום האני של האדם נקרא אברהם. היהודי שבאדם. אתם קוראים אדם ואין אומות העולם קוראים אדם. זאת אומרת, אם אומרים לנו אתם קוראים אדם ואין אומות העולם קוראים אדם, וכל היהדות בנויה על אברהם, משמעו שאברהם בא ליישם את אדם הראשון. ולכן אנחנו חייבים להבין מה יש באברהם הזה שבכל אחד מאיתנו שמקיים את האני שלנו, עד כדי שאל תאמר בעברם אלא באברהם, שכל הבריאה תלויה במושג הזה, ביסוד השורשי הזה בנפש האדם שנקרא אברהם. כי אם זה השורש להכל, אנחנו חייבים להפעים את הנקודה השורשית הזאת בתוכנו, שאנחנו חייבים לבנות את האני שלנו הכללי וכל רצון פרטי על הבסיס הזה שנקרא אברהם, כי הוא אבינו הראשון, אב מלשון א' ב', הא' ב' של הדבר, השורש של הדבר זה האב. ולכן צריכים ללמוד מי זה אברהם הזה שהוא שורש לכל הבריאה. אנחנו נקרא קצת בפנים ונסביר את זה תוך כדי קריאה בפנים. אות מ"ה למעלה בדברי הזוהר. מאמר בעברם באברהם. אמר רבי יוסף, ודאי האחי הוא, ושמן הלבוצין הקדישא דאמר האחי, דמילה סתימה היו ברא, סגיר ולא פתיח, ולא פתח. ובעוד דאב וסגיר במילה דברא, אלמה לא אבי ולא התקיים. ואבי חפה על כולה, תוהו, וכעת שאלת איתוהו, אלמה ולא אבי ולא התקיים. הסולם. אמר רבי יוסף, ודאי כך הוא. ושמעתי ממאור הקדוש, דיינו מרבי שמעון בר יוחאי, שאמר כך, אשר ברא היא מילה סתומה. שמורה שהמפתח סוגר ואינו פותח. עברנו לעמוד סמך א'. המושג שאנחנו אומרים ברא שהוא סוגר, מה זה ברא? הוציא יש מאין. היש זה הרצון לקבל, דיינו החושך שלא נמצא בבורא. ואם הוא הוציא אותו מהבורא, משמע שכל הבריאה בנויה, המושג בריאה בנויה, על חשכות והתנתקות מהבורא. למה צריך להתנתק מהבורא? כדי שתהיה ממשות שהיא נפרדת מהבורא. כי כל זמן שזה הבורא עצמו, הוא דבר שלם. ברגע שרוצים משהו שהוא לא הבורא, הוא חייב להיות נפרד מחוץ לבורא. כי הבורא לא מורכב מחלקים. אז זה לא יכול להיות חלק בתוך הבורא. זה חייב להיות חלק מחוץ לבורא, שלא קיים בבורא. ולכן, לא רק שהוא מחוץ לבורא, הוא לא חלק מהבורא, אלא הוא בריאה חדשה. יש מאין. לא היה קודם בריאה, ופתאום יש בריאה. דיינו, לא היה חושך, ופתאום יש חושך. חושך זה לא היעדר אור. גילוי החושך הוא היעדר אור. חושך זה מושג בריאתי, עצם קיים. והחושך הזה מורה שיש נפרדות מהבורא. ונפרדות מהבורא לא יכולה להתקיים. אז על זה בא ושואל, אם הבורא ברא את הבריאה, הוא קיים בה גם תכלית. מה היה תכלית? לקבל את ההטבה. שהרי ברא את הבריאה כדי להיטיב לנבראיו. אז אם הבריאה מייצג חושך, אנחנו רוצים להבין מה פותח את האפשרות, את השערים המפרידים בין הבריאה לבין הבורא. מה ייתן את הפתח הזה שהאור יוכל לעבור מהבורא יתברך לבחינת החושך? אומר, בעוד שהמפתח סוגר במילה ברא,
לא היה עולם ולא נתקיים. מה זה לא היה ולא נתקיים? היה כפוטנציאל, לא יכול לבוא לידי ביטוי. כמו שכתוב בראשית, במדרש, שכל הבריאה הייתה קיימת כפוטנציאל עד שבאדם הראשון הכל התגלה. ולא נתקיים, ותוהו היה מחפה על הכל. דהיינו חופה על הכל, שהארץ, דהיינו הרצון, הייתה תוהו ובוהו. תוהו זה נקרא תהייה. שאדם אין לו שום ודאי. הוא תוהה על הוודאים הראשונים. הוא לא יודע כלום. גם מה שהוא יודע הוא בספק. הכל ספק, זה תהייה. וכשהכל ספק וזה תהייה, כך עובד המדע. דהיינו הכל היה מדע, אין בורא, אין ודאי. הכל ספק, הכל לא ידוע. אנדרלמוסיה שלמה במחשבה, בהיגיון, במעשה, ברגש. מה שאתה מרגיש היום אולי לא תרגיש מחר. מה שהבנת היום אולי מחר זה יהיה שטויות לגמרי. אין לך שום ודאות, אין לך במה לאחז, אין מה שמחזיק את העולם. אין מישהו ששם את הכתף שלו כדי להחזיק את העולם. אין הרקולס. אין מי שמחזיק את העולם. אין אטלס. מה עושים? כשתור זה שלט, לא היה עולם ולא נתקיים. זאת אומרת, כשהתהייה הזאת על הוודאים הראשונים, על הוודאי הראשון, דהיינו, ניתוק גמור במציאות הבורא, עושה את האני שלך לתור ובואו. ואז אתה שואל את עצמך, אז איך אני צריך לבנות את עצמי? איזה תהליך אני צריך לעבור? או איזה תהליך הבריאה עברה? כך שהתהייה הזאת, הספק העצום הזה, חוסר הוודאות בשום דבר, לא חוסר הוודאות, כן, חוסר הוודאות לא נותן לך אפשרות לחיות כמו שצריך. שום דבר לא ודאי אצלך. אין לך במה לאחז. אין לך נקודת משענת לשום דבר. והאדם צריך נקודת המשענת לעני שלו. ואיך הוא יבנה את העני שלו בלי נקודת משענת? איך החילונים אומרים? לכם קל הדתיים. אתם סומכים על הבורא, יש לכם במה לאחז. אז תהיה דתי, גם אתה אין לך במה לאחז. מה, לא רוצה לשקר את עצמי. מה, אני סתם אגיד שיש בורא כשאין בורא? אז צריך להבין מה הם אומרים. אבל בתוך הדברים, הם גם אומרים שזה באמת נותן נקודת משענת. השאלה עכשיו, מה באדם, איזה מידה באדם, איזה תכונה, נותנת את האפשרות להתקשר לוודאי הזה שייתן לנו נקודת משענת. כי בלי זה, זה אנדרלמוסיה נפשית. בלי זה, אין מציאות לאדם. אין מציאות לעני של האדם. הוא תמיד יהיה בתוהו ובוהו. עוד מעבר. מתי היום מבטחה פתח תרים והזדמן לשימושה ולמאה בד התולדים? כד איתה אברהם דכתיב אלה תולדות השמיים בארץ בהיברעם ותנינן באברהם. ומה דאבה כול הסתים במילה ברע? איתה דרועת מן לשימושה ונפק עמודה דאבד התולדים איבר יסוד הקדישה דאלמה קיימה עלי. עוד מעבר. מתי פתח מפתח או את השערים והוכן לשימוש ולעשות תולדות? אומר יש שערים. שער שעומד נעול בין הבריאה לבין הבורא. והתפקיד שלנו, כמשל, לפתוח את השער הזה. השער הזה הוא יכול להיות 10, כנגד 10 ספירות. יכול להיות מבחינת רשע, שאתה פותח את השער לא כראוי. ויכול להיות שער. שער שעומד להיפתח אם יש לך את המפתח, אבל הוא נעול כשאין לך את המפתח. אף אחד לא פורץ את השערים, שפורץ את השערים ללא רשות, הוא נפגע. הוא הופך להיות רשע. לכן, אנחנו מחפשים את המפתח. מה צריך לעשות המפתח? צריך להיות מוכן לשימוש ולעשות תולדות. דיינו, גם צריך לפתוח את הפתח, גם צריך להיות אפשרות להשתמש בו, ושהשימוש יהיה כזה שמוליד תולדות. אז יש לנו פה שלושה דברים. א', אתה צריך שיתווה קשר. דהיינו, שתוכל להיות גדול ולבוא בקשר. כי אם אתה קטן ורק נפעל, לא יכול להיות לך קשר. אין לך מציאות של אני. קודם כל צריך שתהיה מציאות של אני. לאחר מכן אתה צריך אפשרות להשתמש באני הזה. אבל שימוש כזה, שאתה גם יכול להוליד מעצמך כמעיין המתגבר עוד דברים שאתה יכול ליצור, שאתה לא רק משמש דבר שהוא קבוע, אלא אתה יכול ליצור דברים חדשים.
מה נותן את האפשרות ליצור דברים מעבר לעצמך? דבר שאתה יכול, כמו להוליד ילדים, ככה להוליד יצירות, להוליד דברים חדשים בחיים. אומר הוא, כשבא אברהם אבינו, אז אפשרי היה לייצר את המוצר הזה בנפש האדם, שהוא סוד חסד, שכתוב, אלה תולדות השמיים והארץ בהיברם. מספרים לנו את תולדות השמיים והארץ. שמיים זה התכלית של האדם. הארץ זה הרצון. הם נבראו, אבל הארץ הייתה, התכלית הייתה תוהו ובוהו, בתהייה ובהייה. עברו דורות, 10 דורות, היה צריך לברוא משהו. ברור, בא אברהם, בא מציאות של אברהם שנותנת את האפשרות שהתכלית תתחיל לבוא לידי קיום בארץ. ולמדנו, אל תקריא בהיברם, אלא באברהם. מה זה היברם? מה הבריאה כוללת בתוכה את אברהם? מי זה? אומר, ואז, מה שהיה סתום הכל במילה דברה, חזרו האותיות שהם הכלים, ונפתחו לשמוע, ויצא עמוד העושה תולדות. איבר, יסוד קדוש שהעולם עומד עליו. כי ברא הוא אותיות איבר. אומר, קרה פה משהו נפלא. כשבא אברהם, פתאום ידע לייצר קשר. האיבר הוא איבר היסוד, שמייצר קשר כמו בין איש לאישה. ככה נוצר איבר רוחני כזה שנקרא יסוד. והיסוד עומד על ברית, על היכולת לעשות קשר. אמנם, גם ביסוד הזה אפשר להשתמש בצורה הגרועה ביותר, כאיפה שיש קדושה גדולה, שיכולה לייצר ולהחזיק את העולם, יכולה גם להרוס את העולם. אותו איבר, שנקרא יסוד, שאברהם אבינו נתן את הכוח להשתמש בו, דיינו לייצר קשר, הוא בחינת החסד. כי החסד הוא ויתור גמור על האגו שלך. וויתור גמור על האגו שלך נותן את האפשרות לייצר קשר. קודם כל להיות גדול. להיות גדול זה אומר לצאת מהצרות שלך, לצאת ממצרים. אברהם הוא הבחינה של היציאה ממצרים. הוא היכולת לצאת מהאגו הצר שלך ולייצר קשר. כשאתה במקום צר, אתה רק עצמך. כשאתה יוצא מעצמך ויכול להתחבר עם דברים אחרים, אתה יכול להיות כל מה שאתה יכול להתחבר איתו. בעצם במציאות האיבר הזה, איבר היסוד, איבר ההתקשרות, האפשרות להתחבר עם אדם נוסף, להתחבר עם קבוצה נוספת, להתחבר עם העם, להתחבר עם כלל האנושות, להתחבר עם הבורא יתברך, אתה עושה בזכות אותו איבר שנקרא יסוד, שהוא בחינת הברית. רק צריך להשתמש בו נכון. איך משתמשים בו נכון? אברהם ייצר את האיבר הנכון שאומר שחסד הוא בחינת מים, בחינת התפשטות, בחינת התמזגות, ויתור על הגאווה, היכולת להיות משפיע, ויתור גמור של התפיסה הגשמית, של תפיסת הדברים המקובעים בדברים סופיים. היכולת לראות דבר אינסופי, התפשטות בלי גבולות, היכולת לראות דברים הרבה מעבר לעצמך, יכולת הדמיון שיכול להיות השראה אלוקית שהיא מעבר לכל תפיסה מוגבלת במציאות שלך. פתאום אותו חסד במצב הגדלות עולה להיות החוכמה העליונה שהיא באה ממקום של השראה עליונה. ואותו חסד שנקרא אברהם יכול פתאום להיות כנביא מדבר עם אלוקיו. ומביא לעולם בשורה חדשה, שהיא הבשורה של ההתפתחות מהמקום הצר למקום מופשט אינסופי. בעצם הסופיות יכולה להגיע לאינסופיות על ידי מידת החסד שנקראת אברהם. היא יכולה על ידי קשר לייצר אינסופיות. איפה? במילה ברא. רק מה? צריך לקבל אותה. והחושך שהיא המילה ברא, תומנת בתוכה את אברהם, רק צריך להוליד אותו מתוכנו. כל מה שקרה בבריאה, אנחנו צריכים לייצר אותו מבחינה אישית. והיצירה האישית שלנו את המושג הזה, היא שנסכים לקבל על עצמנו את אברהם. אנחנו נצטרך לשלם על זה. אבל התשלום הוא כדאי, רק צריך להסכים לו. והסתירו לנו את המציאות הזאת, כדי שאנחנו נוכל לבחור בה. אז מה בעצם אומרים לנו? יש בך, יהודי יקר, את אברהם אבינו. אברהם הוא שורש האמונה. שורש האמונה למה? לכך שהבריאה יכולה להתקיים. היא לא יכולה להתקיים בלי קשר. היסוד הראשוני של הבריאה שיצאה מהבורא מחייבת את ההתחברות. התחברות זה קשר. היסוד יוצר קשר. כמובן שאני צריך לעשות אותו נכון. אבל מה היסוד שעליו אתה בונה את עצמך? היכולת לייצר קשר. שזה היסוד. הגאוותן לא מייצר קשר. הוא רק משתמש באחרים בשבילו. הוא לא מייצר קשר.
ולכן הדבר הראשון שאדם צריך ללמוד לעשות על ידי אברהם אבינו זה לייצר קשר, ומידת החסד, ביטול האגו, שחס על הדל, זה נקרא חסד, הוא זה שיכול לייצר את בחינת הקשר האמיתי. חסד גם גימטריה אב, שזה מדרגת החוכמה. לכן את האיבר הזה צריך לייצר. עוד ממזי. כדאי איבר יתרא שם במילת ברא, כדן רשם סתימה אלה, רשימו אחר לשמי ולעיקרי, ודאיו מי וברא אלה. וגם כן שמה קדיש הדדבר חדי ומה, תרשים ואפיק מין ברא איבר, והוא רשים באלה, מסתרדה, ואיבר מסתרדה. סתימה קדיש האלה קיימה, איבר קיימה. כדה אשתה לימדה, אשתה לימדה. גל אפלאי איבר, היי, גל אפלאי אלה, יוד. איזה מתיקות זה הזוהר, זה משהו... כשהאיבר הזה נרשם במילת ברא, אז רשם הסתום העליון רושם אחר לשמו ולכבודו. וזהו מי? אומר, במילה ברא זה גם אותיות איבר. זאת אומרת, כשברא את הבריאה, מיד תמן בה את היסוד הזה של אברהם, של אותו איבר של התקשרות. אז רשם אותו סתום עליון, דהיינו המנולה שדיברנו עליה, האמונה הגדולה שסוגרת את הכל, אם אתה לא משתמש באופן הנכון, אם אתה רק משתמש בבריאה, רק באני שלך של הרגשת העצמי, אז אתה סותם את הכל. אז הוא ברא רושם אחר לשמור לכבודו, וזהו מי? הוא ברא אלה. דיינו, המי הזה שהוא יסוד, יכול לתת מדרגת נשמה לאלה, הוא ברא את המי, קצת שני יש את האלה. אלה זה הזון שהם סתומים. קצת שני יש את המי שיכול לתת להם את האפשרות לצאת מהסתימות הזאת. לתת להם קומת נשמה. וגם השם הקדוש המבורך, שהוא מה? נרשם והוציא מין ברא איבר. אז יש את המי שנתן באלה קומת נשמה, ועשה אותם אלוקים. מי ואלה זה אלוקים? שזה מדרגת בינה, שזה מדרגת נשמה. ויש את האיבר עם מה, שזה אברהם. והוא רשום באלה. מצד זה, ובאיבר מצד זה. דהיינו, המי יחד עם אלה נותן את השם אלוקים, והמה עם איבר נותן אברהם. יוצא שיש לנו אלוקים ואברהם. אז אומר, זה שנתתי את המילה ברא, ואת המילה איבר, אני נתתי את שניהם. למה נתתי את שניהם? כי אם הייתי נותן רק את האפשרות להתקשר, זה התכונה של האור. זה התכונה של צד הבורא. שהוא תמיד רוצה להשפיע. הוא אומר, נתתי בך את הצד הזה של הבורא שנמצא בנברא, אבל לא הזנחתי את צד הבריאה. צד הבריאה הולכת ומתפתחת. ויש את השם אלוקים השלם, שהוא לכאורה צדין. אז גם הבריאה משתלמת, וגם הצד של הנשמה, שהיא אברהם, משתלמת. הסתום הקדוש האלה קיים, ואיבר קיים. כשנשלם זה, נשלם זה. חקק לאיבר הזה עוד ה' וחקק לאלה, אז זה עוד י'. מה שפה אומר לנו, ואת זה אנחנו צריכים להשלים עם השיעור הבא, בינתיים נגיד רק את הפתח של הדבר, שעשה מציאות, מעין מציאות דואלית, מעין מציאות שמקיימת שני הפכים. אבל זה נותן את, כמו זכר ונקבה, כמו דין ורחמים. והחידוש שאברהם הוא צד הרחמים, בסוף הוא יוליד את יצחק שהוא צד הדין, או את שרה שהיא צד הדין. אבל יש לנו את הצד של הרחמים השלמים, ואת צד הדין השלם, והתפקיד שלנו יהיה מעין אפשרות לעשות חיבור ביניהם, אבל להבין שכשהוא אמר לך שהוא ברא לך את האיבר, זה לא אומר שאין לך יותר התמודדות. זה שאתה יכול לייצר קשר, זה לא אומר שאין התמודדות, ולעיתים התמודדות קשה מאוד, כדי שתוכל לבוא בהתמודדות כזו, ותוכל לייצר קשר אמיתי. לכן אברהם, מצד אחד, נותן לך לייצר קשר, מצד שני, התחלה להיות התמודדות גדולה בעולם, עד כדי שאפילו אברהם אבינו לא מבין איך זרעו יירש את הארץ.
איך זרעו יוכל לקבל את הארץ שהוא הרצון האמיתי השלם? הוא אומר, אני מבין, אני מתקשר, אני יש לי את כוח ההתקשרות, כוח היסוד הגדול, אבל איך ייצר הקשר? הוא אומר לו, גר יהיה זרחה בארץ לא, לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה. הוא אומר, אני, אל תדאג, אומר לאברהם, אני נותן גם את הדין הגדול והקשה, כדי שהם יוכלו להשתלם וייצר את הקשר עם גדלות כלי הקבלה. אבל את זה אנחנו נשלים בעזרת השם בשיעור הבא. אם כך, עיקר הדבר שלמדנו היום, הוא שהבריאה בכללה והאני של האדם יכולים לבוא לידי ביטוי על ידי הנקודה השורשית הראשונה שיכולה לצאת מההעלם במילה ברא לגילוי במילה עיוור, ביסוד של היכולת לתקשר, היכולת להיות בקשר עם הצד השני. מה שנותן את האפשרות הזאת זו מידת החסד, שהיא המידה הנעלית של האפשרות של האדם לצאת מהמקום הצר כנגד יציאת מצרים, את האפשרות להיות יותר משפיע ויותר מתחבר. יחד עם זאת, מראה כנגדו מציאות של רצון עצום וגדול שלכאורה מנתק, בלי לוותר על התפתחות הבריאה, נתן גם את הגילוי הזה של אברהם בעולם. איך הם מתחברים? נלמד בהמשך המאמר. עד כאן היום, תודה רבה.